פרשת השבוע, פרשת מטות מסעי, שנת תשע"ח, פרשיות מחוברות המסיימות את חומש הפקודים. התחלנו לדבר בשבוע שעבר, ברצות השם יתברך, על דברי הטור והשולחן ערוך בסימן תכ"ח. פוסקים שם גם הטור וגם השולחן ערוך, שבכל פרשיות השבוע קוראים בהפטרה בדברים דומים מעין הפרשה, כלשון ההלכה דומה בדומה. הבאנו דוגמה, למשל פרשת בלק, קוראים בתורה פסוקים מהנביא מיכה, עמי זכור נא מה יעץ עליך ומענה אותו בלעם בן בעור, מן השיטים ועד הגלגל. אז הם אלה קוראים דבר שהוא דומה. אומר הטור והשולחן ערוך, משבת של שלושת השבועות ועד ראש השנה לא קוראים דומה בדומה, אלא קוראים תלתא דפורענותא ושיבא דנחמתא ותרתא דטיובתא. קוראים שלושה שבועות של הפטרות שנקראות הפטרות של פורענות, שניים מהם של הנביא ירמיה ואחד מהנביא ישעיהו, נקרא בעזרת השם בשבוע הבא, ושיבא דנחמתא. התחלנו לדבר בשבוע שעבר על הדמיון שמצאנו בין ההפטרה לבין הפרשה, והדמיון שמצאנו שהנביא מייחס את הנביא ירמיהו אל האבא שלו, דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות. ולמה? בגלל שהיו מבזים אותו, כי הסבתא שלו הייתה רחב, אז היו מבזים אותו. ואמרנו אותו דבר גם פרשת פנחס, פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, למה התורה חוזרת לייחס אותו? כי היו השבטים מבזים אותו ואומרים הראיתם בן פוטי זה שפיתם אבי אמו עגלים לעבודה זרה, ולכן היה הכתוב צריך לייחסו. אלה הדברים שהבאנו בשבוע שעבר ברצות השם יתברך, ודיברנו גם על זה שחלקיה אבא של ירמיהו הוא גם מצא את ספר התורה פתוח בפסוק יולך השם אותך, ולכן הפסוק הזה הוא הלך ואמר אותו לנביא, לאמר אותו למלך יאשיהו, ויאשיהו קרא את הבגדים שלו והקדוש ברוך הוא הבטיח לו באמצעות חולדה הנביאה שהקדוש ברוך הוא לא יביא בימיו את הצרה, אלא יאשיהו ייקבר בחלקת אבותיו ורק לאחר מכן הקדוש ברוך הוא יביא את הגלות. טוב, אלה הדברים שדיברנו בשבוע שעבר. בשבת הקרובה ברצות השם יתברך אנחנו נקרא גם כן הפטרה מהנביא ירמיהו, פרק ב', שמעו דבר השם בית יעקב וכל משפחות בית ישראל, גם היא הפטרה מספר ירמיהו. אני רוצה ברשותכם לעסוק בפסוק בפרשת השבוע שהמדרש עצמו קושר אותו אל הנביא ירמיהו, דבר פלא של מדרש. אומרת התורה פרשת מסעי, פרק למד ג' פסוק נון, וידבר השם אל משה בערבות מואב על ירדן יריחו לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם. הקדוש ברוך הוא אומר צריך לגרש את כולם, לא להשאיר פה אף אחד בארץ ישראל, ואיבדתם את כל משכיותם, צריך לאבד את כל העבודה זרה שלהם, את כל הבתים של העבודה זרה, ואת כל צלמי מסכותם תאבדו, ואת כל במותם תשמידו. הקדוש ברוך הוא אומר צריך לסלק מפה את כל הגויים שיש כאן ולאבד את כל בתי העבודה זרה ואת העבודה זרה עצמה. ואם לא, אומרת התורה בפרק למד ג' פסוק נ"ה, ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם, אלה שישארו פה, יהיו לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם. אתם תסבלו מהם צרות צרורות, יהיה לכם לסיקים בתוך העין ולצנינים בצדיכם, וצררו אתכם, אומרת התורה, יקימו לכם צוררים מבפנים, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה, והיה, אומר הקדוש ברוך הוא, כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. מה שחשבתי לעשות לאומות העולם, אעשה לכם. והרשב"ם נוקט בצורה כזאת, אומר הרשב"ם,
חשבתי להרוג אותם, אם אתם לא תהרגו אותם, אני אהרוג אתכם. עד כדי כך עזרה של הקדוש ברוך הוא לסלק מפה את כל הגויים. אומר המדרש הגדול, ציווה אותם לאבד שבעה עממים. הוא ציווה אותם לאבד את שבעת העמים שגרים פה. ולאבד עבודה סדרה שלהם ומשמשיה, לנתק את העבודה זרה ואת השמשים שלה, ובתים העשויים לה, שנאמר ואיבדתם את כל משכיותם. דהיינו, לאבד את כל השבעה עממים, לעקור את העבודה זרה, לשרש אותה, לשבור את כל בתי העבודה זרה, עד כדי כך הדברים שמופיעים בפסוק כאן בפרשה. בילקוט שמעוני, עוד תו תו קוף חב גימל, אומר המדרש, אם אתם חומלים עליהם, אם אתם תשאירו אותם פה ותחמלו עליהם, הם יוצאים למלחמה עליכם. הסוף יהיה שמה שנאמר, מארסייך ומחרבייך יצאו ממכם. ולכן מזהיר אותנו הקדוש ברוך הוא, אל תרחם על אף אחד, שלא לך סנטימנטים לאף אחד, אלא תעקור את כל מי שנמצא כאן. משל לרועה, שהיה רועה צונו ביער, משל לרועה שראה צון ביער, מצא גור אחד של זאב, הוא מצא גור אחד של זאב, נו, הגור הזה של הזאב, אמא שלו השאירה אותו שם, איזה זאבה אחת המליטה זאב, והשאירה אותו שום ביער, עובר שם הרועה, מוצא שם איזה זאבי קטן, מצא חן בעיניו, הוא גם היה חבר בעמותה של תנו לחיות לחיות, אז אמר חבל עליו, לקח את הזאב הקטן הזה, לקח חלב מאחד העיזים, חלב את אחד העיזים שלו, שם בבקבוק, ונתן לשועל לשתות, נתן לזאב הקטן לשתות מהחלב של העיזים. בא בעל מלאכה, עבר שם איזה בעל מלאכה, לא קשור לצון, היה כנראה חוטב עצים, מי מחפש שם בעל מלאכה ביער, וראה אותו, רואה, מחזיק ביד זאב, ונותן לו עם בקבוק. אמר לו, אומר לו בעל מלאכה, הרוג אותו, אל תיתן לו לשתות חלב, הרוג אותו על המקום, לא תחוס עליו, אל תרחם עליו, שלא יהיה תקלה לצון. הסוף, אתה יודע מה יהיה מזה? לצון שלך, הוא יאכל את הצון שלך, ולא שמע אליו, אומר לו, מה? הוא ייתן, אני נותן לו לאכול, הוא יאכל את הצון שלי, איפה הכרת הטוב, מה? אני אתן לזאב, מה קרה לך? לא. הוא לא ידע שהזאבים יש להם אלצהיימר נעורים, הם לא כל כך זוכרים טוב מי נתן להם חלב, הם לא זוכרים טוב, נו, ולא שמע אליו. כיוון שגדל, היה רואה כבש והרגו, גדי וטרופו. ברבע שהוא גדל, היה רואה כבש, היה טורף אותו, היה גדי, טורף אותו. אמר לו בעל המלאכה לרואה, לא אמרתי לך? אמרתי לך, זה כזה דבר, הורגים אותו כשהוא קטן. לא נותנים לו לאכול, פשוט מכה אחת על הראש ונגמר הסיפור. כך אמר להם משה רבינו, אם אתם חסים עליהם, אם אתם מרחמים עליהם, והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולסנינים בצדכם. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תשאיר פה אף אחד, תנתק את כולם, תזרוק אותם מפה, אחרת מה יהיה? ויהיו לסיקים בעיניכם ולסנינים בצדכם. וכן אתה מוצא בשאול, שמה קרה אוריכם לילה אחד? על הגג, ומה יצא מזה? המן הרשע, ואחיו חמל על בן הדד, ואז בן הדד שהיה מלך הרם בא ללחום בו. אז אל תרחם על אף אחד, שלא יהיה לך סנטימטים. אומרת התורה, תעשה מה שאני אומר לך. מה הקדוש ברוך הוא מציין? והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם את כל משכיותם ואת כל צלמי מסכותם, ואת במותם תשמידו. אומר הקדוש ברוך הוא, תעשה מה שאני אומר לך, אחרת אתה תסבול. טוב? אז ממילא הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו בעזרה הזאת. עד כאן מדרש אחד. אני עובר למדרש הבא, המדרש הבא הוא מרב סניגרה. באמת דבר פלא המגרש הזה. אומר המדרש, ילקוט שמעוני או תפשין פי זין. אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, אני אמרתי לכם, כי אחרם תחרים הם, אני אמרתי לכם להחרים את כל האומות שנמצאים כאן, ואתם לא עשיתם כן, אלא את רחב הזונה ואת בית אביה ואת כל אשר לה, החיה יהושע ותשב בקרב ישראל. אומר המדרש, אני אמרתי לך להשמיד את השבעה עממים שנמצאים פה, ותראה מה עשית. השארת את מי? את רחב, את כל המשפחה שלה. אמרתי לך להשמיד אותם. ולכן מה? אומר המדרש, תקבל עונש. מה העונש שתקבל? הרי ירמיה בא מבניה. ירמיה הנביא יוצא מהבנים של רחב.
ועושה לכם דברים שיהיו לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדכם. ירמיה הנביא יגיד לכם דברים, שהדברים האלה דברי תוכחה, שיהיו לכם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדכם. לפיכך היה צריך הכתוב לומר דברי ירמיהו בן חלקיהו. היה הכתוב צריך לייחס אותו את ירמיהו, כיוון שכביכול, למה אתה רואה? היות והשאירו את רחב, השאירו את רחב ומה אמרו, בגלל זה קיבלתם את העונש, אז לכן הכתוב היה צריך לייחס אותו. עד כאן הדברים. בא הספר שערי הוראה, פרשת השבוע, פרשת מסעי, באותו דבר במשבצות זהב, ספר על הנביאים וספר יהושע, בסוף הספר יש לו מילואים לספר. בסוף הספר הם שניהם שואלים שאלה מאוד יפה. רבותיי, איך אפשר להבין את המדרש הזה? המדרש הזה אומר שיות והשאירו את רחב ולא הרגו אותה, לכן קיבלנו עונש. מה העונש שקיבלנו? קיבלנו את ירמיהו הנביא שדברי התוכחה שהוא אומר לנו יהיה לסיקים בעיניכם ולסינים בצדכם. אני לא מבין, הזכרנו בשבוע שעבר, אתם זוכרים? אומרים חז"ל, בזכר זה שמה שרחב התגיירה יצאו ממנה שמונה נביאים, כך אומרים חז"ל, וכולם היו כהנים, ואלו הם ירמיה וחלקיה ושריה ומעשיה וברוך בן ריה וחנמל ושלום, ורבי יהודה אומר אפילו חולדה הנביאה. נו, אתה רואה איזה שכר היא קיבלה, אז מה רצית, שיהרגו אותה? ברוך השם שהתגיירה, תראה, יצא מנה שמונה נביאים, אז מה אתה מדבר שזה העונש שאנחנו מקבלים, שיצא ירמיה, שירמיה אומר לנו דברי תוכחה? איך אתה מסביר את הדברים? וחוץ מזה אומר המדרש, ולא דברים קל וחומר, ומה אם מי שהייתה מעם שנאמר בו תעלו תחיה כל נשמה, היא הייתה שייכת לאומות האלה שכאן שנאמר עליהם בתורה לא תחיה כל נשמה, ואף על פי כן, על שקרבה עצמה לקדוש ברוך הוא, קרבה המקום, היא קרבה את עצמה, התגיירה, הקדוש ברוך הוא קירב אותה, ומה יצא ממנה? שמונה נביאים, כהנים, חולדה הנביאה, נו, על אחת כמה וכמה ישראל שעושים את התורה, על אחת כמה וכמה, מה כתוב פה? כתוב פה שזה שרחב התגיירה, תראו איזה זכר היא זכתה, שמונה נביאים, מהם כהנים יצאו כולם ממנה, ובהם חולדה הנביאה. לא רק זה, גם יחזקאל הנביא, אומר המדרש בספר יהושע, גם יחזקאל הנביא יצא מצאצאיה, כי רחב אמרה, כי השם אלוקיכם הוא אלוקים בשמיים ממעל ועל הארץ מתחת. אמר הקדוש ברוך הוא, את אמרת כי השם הוא אלוקים, את אמרת מה שלא ראית בעינייך, חייך שבנך עומד ורואה מה שלא ראו הנביאים, כמו שנאמר בספר יחזקאל, נפתחו השמיים ואראה מראות אלוקים. פירוש הדבר שיחזקאל גם הוא צאצא של רחב, ותראה מה הוא זכה לראות, מראות אלוקים, ראה יחזקאל בן בוזי, יש לנו מושג במראות הנבואה שלהם. רבותיי, מצד אחד אנחנו רואים על השכר העצום שקיבלנו מזה שרחב התגיירה ונישאה ליהושע, והייתה מאומה שהקדוש ברוך הוא אומר עליה לא תחיה כל נשמה, וברוך השם התגיירה, ותראה מה יצא ממנה. אז אני לא מבין, מדרש אחד מדבר על השכר העצום שיצא מזה שרחב התגיירה, והמדרש השני אומר מה? תקבלו עונש על מה שלא הרגתם אותה. לא הרגתם אותה, מה העונש שתקבלו? יצא לכם ירמיהו הנביא שישמיע לכם דברים שהם לצנינים בצדכם. מה מונח כאן? לצנינים בעיניכם? מה מונח כאן בכל העניין הזה? טוב, זו השאלה ששואלים שני הספרים האלה. אומר הספר משבצות זהב, זה ודאי שאין קשר, לא בגלל ירמיהו הנביא היה חורבן. החורבן לא נוגע לירמיהו הנביא, החורבן היה צריך לבוא בגלל מה שכתוב, היה עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, כל מה שמופיע בגמרא ביומא דף ט. אבל זה שירמיהו היה צריך להתנבא על זה, הוא לא היה נביא שבישר ישועות לעם ישראל. הנבואה שלו מה הייתה? הנבואה שלו הייתה נבואות של תוכחה. הוא הלך והתנבא על חורבן בית המקדש. אז כמו שחז"ל אומרים לנו, מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. אז אם אתה רואה שבאים ומוכיחים על מה? מוכיחים את התוכחה, ירמיהו המוכיח, סימן שיש לו איזושהי חובה. מה החובה שיש לו? כיוון שהסבתא שלו לא הרגו אותה, אז יש כאן איזו תביעה. לכאורה הדבר הזה סותר, לא מובן אחד לשני. מצד אחד אתה אומר שקיבלו שכר הזה שהתגררה, יצא מנה שמונה נביאים ותשע נביאים אם אתה מונה את יחזקאל, ויצא גם חולדה הנביאה. מצד שני יצא ירמיה שמקבל עונש, ומה העונש? שהוא משמיע דברי תוכחה. כדי להסביר את הדברים צריך לדעת שגם ירמיה עצמו מקונן על היום שבו הוא נולד. ירמיה סבל צרות נוראות. מי שקצת למד ספר ירמיה ומקורות אותו, כמה שמו אותו בכלא ומה עשו איתו בחצר המטרה, כל מה שכתוב בנביא.
אומר הנביא ירמיהו בפרק ח' בספר ירמיהו בפרק ח' פסוק י' ד', ארור היום אשר יולדתי בו, יום אשר ילדתני אמי אל יהי ברוך. ארור היום שבו אמא שלי התעברה, והיום הזה שאמא שלי ילדה לא יהיה ברוך. ארור האיש אשר בישר את אבי למור יולד לך בן זכר. ארור הבן אדם הזה שהלך לבשר לאבא שלי שנולד לאמא שלי בן. שמעתם דברים כאלה? הבן אדם מקלל את היום שאמא שלו הרתה, מקלל את היום הזה שאמא שלו ילדה, ומקלל את מי שהלך להודיע לאבא שלו שהוא נולד בכלל. מה זה הדברים האלה? מה מונח כאן? וכתוב במפרשים שזה שהודיע לאבא שלו קראו לו פשחור בן אימר, זה היה השם שלו. לא, רבותיי, על מה הוא מקלל? מה מונח כאן? אומר הספר תוכחת ירמיהו, אחד המבארים בספר ירמיהו, אומר, כתוב בסדר הדורות, ארור היום אשר יולדתי בו, ביום שנתעברה אמו של ירמיהו הנביא, הרג מנשה את כל נביאי השם. כל נביאי השם מתו באותו יום שבו נולד, אמו הרתה בירמיהו. מתי הוא נולד? יום הלידה שלו היה תשעה באב. ירמיה הנביא נולד בתשעה באב. למה? ואותו יום עתיד להיחרב. וזה מה שהוא אומר על יום הלידה שלו, היום הזה אל יהי ברוך. הכוונה בעתיד היום הזה לא יהיה ברוך. למה? כי ביום הזה, היום הולדת שלו, זה היום שבו יהיה חורבן בית המקדש. כך מופיע בסדר הדורות. טוב. ירמיהו הנביא גם מתלונן בספר ירמיהו, סליחה, במגילת איכה בפרק ג'. מה הוא מתלונן? אני הגבר רעוני. מה הוא אומר? אומר שם רש"י, מכל הנביאים שהתנבאו על חורבן הבית, אף אחד לא נחרב בית המקדש בימיו. רק אצל ירמיה הנביא. הוא ראה בחורבן, הוא אפילו לא היה בירושלים בשעת החורבן. איפה הוא הלך? הוא יתח אח לענתות, ושהוא חזר כבר כל ירושלים בערה באש, היה לו הסכם עם נבוכדנצר, כמו שכתוב, והוא לא הספיק לעשות כלום, הכל עלה בלהבות. נו, אז ירמיהו כל הזמן מתלונן על החיים שלו. אז אתה מבין שעבור ירמיהו מגלגלים חובה על ידי חייו, הוא ראה את זה כאיזה עונש שהוא קיבל. אם הוא רואה את זה כעונש ומקלל את היום שאמא שלו התעברה, ומקלל את היום הזה שבו הוא נולד, ומקלל את האיש הזה שהלך לאבא שלו ובישר לו על זה, כולם ארורים, אתה צריך לדעת שיש כזה עונש. אז חז"ל מחפשים על מה ולמה מגיע לו עונש. הרי רחב, הרי התגיירה, אז מה מגיע לו כזה עונש? היה מגיע לה שהבן שלה, שהתגייר, הנכד שלה יהיה מבשר על הגאולה, ויהיה הנביא שמבשר רק טוב, מה פתאום יצאה הנבואה הזאת? משמע מכאן שיש איזושהי תלונה על עצם הזה שהשאירו את רחב, וצריך לדעת מה התלונה, מה מונח כאן. הפלא הגדול, מי השאיר את רחב? כשאתה אומר השאיר את רחב, מי השאיר אותם? יהושע, אבל יהושע לא השאיר אותה בגלל שיהושע רצה להשאיר אותם. למה יהושע השאיר אותם? בגלל שכלב ופנחס נשבעו לה. לכאורה, גם בזה שהשאירו את רחב, זה לא קשור ליהושע. ליהושע כביכול לא הייתה ברירה. למה לא הייתה לו ברירה? כיוון שכלב ויהושע, כלב ופנחס כבר נשבעו לה. אם כלב ופנחס נשבעו לה, כבר לא הייתה לה ברירה, אז הוא השאיר אותם. לכאורה, יש לך כאן הערה על ההתנהגות של פנחס וכלב, אבל אתה לא רואה שיש עליהם תלונות. אתה רואה שחז"ל במדרש רבה, פרשת שלח, גם ברבא וגם בתנחומה, אומרים חז"ל, אין לך חביב לפני הקדוש ברוך הוא כשליח שמשתלח לעשות מצווה ונותן נפשו כדי שיצליח בשליחותו, ואין לך בני אדם שנשתלחו לעשות מצווה ונתנו נפשם להצליח בשליחותם כאותם שניים ששלח יהושע בן נון, שנאמר וישלח יהושע בן נון מן השיטים שניים. מי הם היו השניים? אומרים חז"ל במדרש, אלו פנחס וכלב, והלכו ונתנו נפשם והצליחו בשליחותם. משמע בדברי המדרש כאן, שפנחס וכלב עשו שליחות מושלמת. הכל בסדר גמור. אין לך מישהו כזה שעשה שליחות כזאת מושלמת, כמו שעשו פנחס וכלב. אז מה אתה, יש לך תלונות עליהם, אז מה שהשאירו את רחב, נשבעו לה. טוב, כדי להבין מה מונח כאן, צריכים ללמוד יסוד. ובעזרת השם בוא נלמד אותו, ומזה ניכנס לתוך פרשת השבוע. אומר הספר שערי אורה, אומר הספר שערי אורה יסוד נפלא. אם אתם זוכרים ספר יהושע בהתחלה, כאשר המרגלים מגיעים ליריחו ונכנסים, המקום הראשון שהם נכנסים, הם נכנסים לבית של רחב. נכנסים לבית של רחב, והיא הבינה שהם מרגלים, ומיד היא החביאה אותם, הגיעו השומרים לחפש מי הגיע, היה כנראה פריצה בגדר, איתות שהם נכנסו שניים, ומיד ראו שהעקבות מולכים לבית של רחב, ומגיעים לבית של רחב,
מה הם מבקשים? תוציא את האנשים האלה. מה היא אומרת להם? הם כבר הלכו מזמן. מה? איזה אנשים? היו פה, הלכו מיד, הם באו 5 דקות, הלכו, מה? אין מה לחפש. מה היא עשתה איתם? ותיקח הייתה אנשים, ומה היא עשתה איתם? התמינה אותם, שמה אותם בפשתי העץ, הארוחות לעל הגג, יחביאה אותם, בסדר גמור. האנשים המשיכו לחפש אותם, ואומרת להם רחב, ותאמר, והם הטרם ישכבון, והיא עלתה אליהם על הגג, ותאמר אל האנשים, ידעתי, כי נתן השם לכם את הארץ, וכי נפלה עמדכם עלינו, וכי נמוגו כל יושבי הארץ מפניכם, כי שמענו את אשר הוביש השם את מי ים סוף מפניכם, בצאתכם ממצרים, ואשר עשיתם לשני מלכי האמורי אשר בעבר הירדן, לסיחון ולאוג, אשר החרמתם אותם. אומרת להם רחב, תשמעו, כאן ביריחו, כולם מפחדים ממכם, אתה רק אומר ישראל, כולם נוקשים השיניים אחד לשני מרוב פחד. למה? שמענו איך הים נפקע, שמענו מה עשיתם לפרו, סיחון ואוג היו העיניים של המדינה, הם שמרו עלינו, משה רבינו הרג אותם מכה אחת, אוג מלך הבשן מכה, כולם פה יודעים את זה, התפרסם בכל המקומות, אתה רק אומר ישראל, איך שאתם באים, כולם מרימים דגל לבן, בורחים החוצה, אין לכם מה לפחד. ונשמע וימס תבבנו, ולא קמה עוד רוח באיש מפניכם. אומר, תדעו לכם, לאף אחד אין פה מצב רוח, אין מצב רוח. אין להם טעם בחיים, אז בזמנו לא היה קוקה קולה, די יש להם טעם. הקיסר אומר, אין טעם בחיים, אין להם טעם בחיים, כך אומר, נו. אחרי שהיא אומרת להם את כל זה, יש לה בקשה. ואתה ישבונה לי בהשם, כי עשיתי עמכם חסד. היא מבקשת בקשה, תשבו. מה תשבו? תעשו לי חסד. מה? מה השבועה? גם אתם, ועשיתם גם אתם, עם בית אבי חסד, ונתתם לי אות אמת. ואחייתם את אבי ואת אמי ואת אחי ואת אחיותיי ואת כל אשר להם, והצלתם את נפשותינו ממוות. מבקשת מהם בקשה, תשבו לי, שאתם מצילים את המשפחה שלי. בן פורת יוסף, נו, בסדר גמור. התחייבו לה או לא? חייבו, ברוך השם. נגמר הלילה, היא מורידה אותה מבעד לחלון למטה, והם יורדים למטה, מה היא אומרת להם? ההר הלכו ונפגעו בכם הרוטפים, ונחבטתם שם 3 ימים, עד שוב הרוטפים ואחר תלכו לדרככם. לפני שהם הולכים, הם אומרים לגברת רחב, ויאמרו אלה האנשים, נקיים אנחנו משבועתך הזה אשר השבעתנו. כל השבועה שדיברת אתמול בלילה, לא נשאר מזה זכר. אנחנו לא חייבים לך שום דבר. שום דבר לא חייבים לך. מה זאת אומרת? הם נשבעו, לא? לא, לא חייבים לך שום דבר. למה לא חייבים שום דבר? לא חייבים שום דבר. הנה אנחנו באים בארץ, את תקוות חוט השני הזה תקשרי בחלון, אשר הורדתנו בו, ואת אביך ואת אמך ואת אחייך ואת כל בית אביך יעצבי אלייך הביתה. והיה, כל אשר יצא מדלתי ביתך חוצה, דמו בראשו, ואנחנו נקיים, וכל אשר יהיה איתך בבית, דמו בראשנו, אם יד תהיה בו. מי שיצא החוצה מהבית, הוא מת, אנחנו נבוא, אל תגידי, אחי הלך לקנות משהו בסופר. אין דבר כזה, מי שיוצא מפה, מת. אבל אם חס וחלילה ייפגע פה מישהו, זה על אחריות שלנו. אחריות שלנו. ואם תגידי את דברינו זה, אם תספרי את זה בחוץ, והיינו נקיים משבועתך אשר השבעתנו. מה קרה? הם כבר אמרו מקודם שהם נקיים מהשבועה. אלא מה? עכשיו שבועה חדשה. מהשבועה שהיה קודם, לא נשאר שום דבר. עכשיו יש שבועה חדשה. מה השבועה החדשה? שבועיים תנאי, דבר ראשון, את צריכה לקשור על החלון את חוט השני, דבר שני, את צריכה להביא את כל המשפחה כאן הביתה, לא הולכים לחפש אותה, ודבר שלישי, אני מזהיר אותך שאף אחד לא ידע מזה. אז מה הם עשו? הם עשו התנאיה לשבועה, שבועה מחודשת עם תנאים. רבותיי, מה היה רע בשבועה הקודמת? למה אומרים לה, אנחנו נקיים מהשבועה, מה רע בשבועה הקודמת? מה? אונס, בדיוק, באו עם אקדח ללילה על הראש, ואמרו לה, תשבו, אתם לא, אני מזמינה משטרה, ומודיעה שאתם פה. אז היות והשבועה הזאת הייתה עם אקדח בראש, אז אין לשבועה הזאת כל תוקף. בסדר גמור. עכשיו הם אומרים, רבותיי, אנחנו מחדשים את השבועה, היא לא תהיה תחת איום. איפה היא תהיה? אנחנו כבר למטה מחוץ לבית. עכשיו הרבנית החם, אנחנו רוצים להגיד לך, השבועה שאנחנו נשבעים היא כדלהלן. את צריכה לקשור חוט שני, ואת צריכה לשמור את כולם בבית ולא לספר, ואז השבועה תקפה, בן פורת יוסף. נו, רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה מאוד פשוטה. בשביל מה הם נשבעו? הכרת הטוב. הכרת הטוב נשבעו לה.
צריכים להישבע, אי אפשר להגיד לה, אנחנו בעזרת השם מבטיחים לך, למה צריכים להישבע? מבטיח לך בעזרת השם שהכל יהיה בסדר, בלא נדר. למה צריכים להישבע? לא, היא דורשת שבועה, לא? היא רוצה שבועה. למה אתם צריכים להישבע? מה? מה, מה? הבעיה היא יותר קשה. מי נתן להם רשות להישבע? מי נתן לכם רשות להישבע? יש לכם סמכות להישבע? היו צריכים להגיד, מה, מה עם הגויה? להישבע, אסור להישבע לשקר גם לגוי. זה לא משנה. תכף אנחנו נדבר על זה. בכל אופן, מה? נמצא כאן יהושע בן נון. מה צריכים להגיד לה? תקשרי חוט שני, תביא את כל המשפחה פה, אל תדברי. כל זה מותנה במה? חוזרים בחזרה למדבר, נפגוש את יהושע, נשאל אותו אם הוא מוכן להשאיר. כי מה אמר לנו משה רבינו? להשמיד את כולם. את מהשיבה, ממי צריכים להשמיד אותך? אנחנו לא יודעים, אנחנו מותר להישבע. אז אם היית אומרת לנו, רק את רחב, בסדר גמור, את רחב, אולי אנחנו חייבים לך. את מי הכנס? את ואבא שלך ואמא שלך ודודה שלך וכל המשפחה שלך. במדרש יש משמעות שהביאה 200 איש הביתה. 4 אוטובוסים של יונייטד טורס. נשמעו לה, הביא 200 איש בתוכו. מה הם 200 איש? אתה בן דוד שלי, בוא בוא כנס, בוא בוא. מה? עוד מעט אני אגיד לך, בוא כנס. מה קרה? יהיה בסדר, בוא תהיה פה. מה את מביאה כל כך הרבה אנשים? את הצלת אותם? רחב, אנחנו מצילים אותך, את רוצה גם את אמא שלך. את לא רוצה, לכי הביתה, רק זה. הצלת אותנו, אנחנו נציל אותך. מידה כנגד מידה. היא ואבא שלה ואמא שלה ואחות שלה ובני אחותיי וכל המשפחה. מה זה? מה הסיפור? חוץ מזה, מי נתן לכם סמכות? יש יהושע בן נון, תגידו, הכל מותנה, בעזרת השם נשאל את יהושע בן נון, הוא יסכים, הכל רלוונטי. אומר הספר שערי אורה, כאן הייתה התביעה. מה הייתה התביעה? למה הם התחייבו לדבר שיש כאן את יהושע? והיות ויש כאן את יהושע, והם לא אמרו, נחכה, נשמע עד מה שאומר יהושע, אלא מה? הם עשו את זה על דעת עצמם, הם נשבעו לה, למרות שהם לא צריכים להישבע לה. מה הם צריכים לעשות? להשאיר את זה בשבועה הקודמת שהם נשבעו לה. מה אמרת? נשבע, נשבעים. מה יש בשבועה הקודמת? אין לה שום תוקף. למה אין שום תוקף? כי הם היו תחת איומי אקדח. למה? הם נמצאים מסב הבית, אם לא ישבעו לה, מה היא תעשה? היא מיד מזמינה משטרה ועוצרים אותם. אז אמרו, נשבעים, הכל בסדר גמור. השבועה הזאת יש לה תוקף? אין לה תוקף. ילכו הביתה, לא יתנו לה שום תנאים, לא תקוות שני ולא משפחה שלך, שום דבר. חוזרים ליהושע, אמרו לו, כבוד הרב, אנחנו השביעו אותנו בעל כוחנו, היינו בבית של רחב, היא אמרה לנו שנשבע ונשבענו, יש תוקף לשבועה. מה היה אומר להם יהושע? שום דבר, אין תוקף לשבועה, זה שבועה שנקרא תחת איומים, אין לה תוקף, והיו נפטרים מזה. אבל מה? כמו שאמרו פה קודם, היה להם רגע של הכרת הטוב, אז הם אמרו, בוא, אנחנו עכשיו, השבועה הקודמת לא רלוונטית, עכשיו נשבע כמו שצריך. מה השבועה? אנחנו נשבעים לך, אבל בתנאי שמה? שיהיה חוט שני על החלון, והמשפחה תהיה בבית, ואת לא תגלי, אז אנחנו נשבע. בסדר גמור, יופי. אומרים המפרשים, אומרים המפרשים, זו הייתה התביעה. מי התיר לכם להישבע בלי לקבל רשות מיהושע? והיות וכאן הייתה התביעה, לכן מה? לכן העונש על זה. מה היה עונש? שמרחב יצא ירמיה הנביא, שירמיהו השמיע דברי תוכחה קשים לעם ישראל, ויות והוא השמיע דברי תוכחה לעם ישראל, מגלגלים זכות על ידי זכאי וחובה על ידי חייב. איפה הייתה כאן חובה? אז מצד רחב הייתה חובה שמה? היא הביאה את כל 200 איש לתוכו. מה אמרו לך? את ואבא שלך, והביאה את כל המשפחה כולה. חוץ מזה, הם גם נשבעו על דבר שאסור להם להישבע. מותר להם להישבע, אבל לעשות תנאי. זה תלוי ביהושע בן נון, והם לקחו את זה על עצמם, ויות ולקחו את זה על עצמם, הייתה תביעה. אלה הדברים שאומר הספר שערי אורה, ואותו דבר מופיע, מאין זה מופיע גם בספר משבצות זהב. אני רוצה ברשותכם ללכת הלאה, מה? האשמה היא לא רחב, הרחב היא אשמה, כיוון שהביאה את כל המשפחה שלה. הביאה את המשפחה והכניסה יותר, על זה היה תביעה עליה. לכאורה, אדם שמגיע לו הכרת הטוב, אז אחד, אתה לא מכניס את כל הדודותים שלך וכל המשפחה. יכול להיות ששם הייתה איזה נקודה עליה, הייתה עליה תביעה. טוב, מה שאני רוצה להוציא מכאן, תשאלו אותי מה פתאום אני מדבר היום על יהושע בן נון. אם הייתי מדבר על פרשה של מינוי יהושע בן נון, פרשת פנחס, הייתי מבין טוב מאוד. מה פחרתי עכשיו לדבר על יהושע בן נון? היום זה בכלל היורצייט של אהרון הכהן, זה היורצייט שלו, שזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל. אבל אני רוצה להסביר לכם למה אני מדבר על יהושע. כי פרשת השבוע שלנו פותחת, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל לאמור,
זה הדבר אשר ציווה השם לאמור. איש כי ידור נדר להשם או ישבע שבועה לאסור איסר על נפשו, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. מזהירה התורה את ראשי המטות, וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל. אוי ואבוי לאדם שנודר נדר או נשבע שבועה, אומרת התורה, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. חז"ל שואלים, למה הפרשה הזאת יחידה שנאמרת לראשי המטות? למה הפרשה הזאת לא נאמרה כמו כל פרשה, וידבר משה אל בני ישראל? למה וידבר משה אל ראשי המטות לבני ישראל? למה? דבר אל בני ישראל. למה צריך לראשי המטות לבני ישראל? שאלת המדרש. אומר המדרש, אתה יודע למה? כי יש פסוק שאמר אותו שלמה המלך במשלי. יש בוטה כמדקרות חרב ולשון חכמים מרפא. אומרים חז"ל במדרש, במה מדבר הכתוב? בשבועות ונדרים, שמבטא אתם בשפתיו ולשון חכמים מרפא. שכיוון שאדם נודר ואינו יודע איך נדר, יבוא אצל חכמים שהכינו תרופה לנשבעים ולנודרים, ויפרוס את נדרו בפניהם, והם מרפים אותו. לכך נשמחה פרשת נדרים לראשי המטות. אומר המדרש, למה ראשי המטות בדווקא? אתה יודע למה? הסיבה פשוטה מאוד, כי מי מתיר לך את הנדרים? מי מתיר אותה? הרבנים, החכמים. אז לכן הפרשה הזאת נאמרה בעיקר לראשי המטות. אלה הדברים שאומר המדרש. בספר אוזניים לתורה הוא אומר, רעיון נפלא, אומר האוזניים לתורה, למה לראשי המטות? כי בדרך כלל ראשי המטות הם כל הזמן מבטיחים הבטחות ונשבעים שבועות שבעזרת השם הם רק ייבחרו, הם מבטיחים לך שכאן הולך להיות כביש וכאן יהיה גינה בעזרת השם, ויהיה בעיר לא יהיה פקקים, כי הוא הולך לעשות רחבל מצד אחד לצד השני. ומה התברר? כמו שאומרת הפרסומת, לפני הבחירות הקיר מדבר אליך, אחרי הבחירות אתה מדבר אל הקיר. אז לכן, וידבר משה אל ראשי המטות, הוא הזהיר אותם, אתם אל תנטרו נדרים, אל תבטיח דבר שאתה לא הולך לקיים אותו, כל מה שאתה אומר תעמוד בדיבורך, ולכן הוא מזהיר את ראשי המטות, כך אומר הספר אוזניים לתורה. אבל שאלה יש לי, המדרש אומר שערב הכניסה לארץ ישראל, נתן משה רבינו שלוש מצוות לעם ישראל. מה הוא נתן? פרשת נחלאות, איך מנחילים, פרשה נוספת, פרשת הרי מקלט, והפרשה הנוספת שהוא נתן זה פרשת נדרים. אני מבין שהרי מקלט לא שייך. הרי מקלט לא שייכים למה? לא שייכים לחוץ לארץ. הרי מקלט שייכים לארץ ישראל. אמנם היו שלוש הרי מקלט גם בעבר הירדן. נכון? בסדר גמור. אז היה לך גם שם הרי מקלט. אבל הפרשה עצמה היא פרשה למה היא שייכת? הפרשה עצמה שייכת בעיקר לארץ ישראל. באים לארץ. מבדילים שלוש ערים, וברגע שמבדילים שלוש ערים, מבדילים גם בחוץ לארץ. כי אין ערי מקלט שבחוץ לארץ קולטות, עד הרי שערי מקלט בארץ ישראל קולטות. הבנתי. פרשת נחלאות גם שייך בארץ ישראל. נחלה. מה שייך פרשת נדרים ערב הכניסה לארץ ישראל? פרשת נדרים רלוונטית מהיום הראשון שנמצאים במדבר. אחד נודר נדרים, צריך לדור אותה. אחד נודר כזה נדר, כזה נדר. מה חיכו ערב הכניסה לארץ ישראל? זה שאלה שאני רוצה לשאול. ודבר נוסף שאנחנו רוצים להבין, מדוע הפרשה הזאת נאמרה לראשי המטות? כדי להבין את יסודם של דברים, בוא נלמד עוד פרשה אחת בתנ"ך. בספר יהושע בפרק י' מסופר סיפור, שוב פעם יהושע, ותראו למה אני מביא את העניין. בפרק י' בספר יהושע מסופר הסיפור הבא. יהושע קראת ברית עם הגבעונים. פרק ת' הוא קראת ברית עם הגבעונים, אחרי שחמישה ממלכי ישראל שמעו שהוא קראת ברית עם הגבעונים, הם החליטו לצאת למלחמה כנגד הגבעונים. מי הם? וישלח אדוני צדק מלך ירושלים אל הוהם מלך חברון, אל פרעם מלך ירמות, ואל יפיע מלך לכיש, ואל דביר מלך עגלון לאמור. מה הם רוצים? עלו אליי, ועזרוני, ונקה את גבעון, כי השלימה את יהושע ואת בני ישראל. מה הם רוצים? לצאת למלחמה כנגד הגבעונים. למה? כי הגבעונים קרקרו ברית הגנה עם ישראל, והמלך של ירושלים קורא לארבע מלכים, בואו נלחם, נגמור את הגבעונים. בסדר גמור. מיד נאספו כל המלכים, ביחד למלך ירושלים, הם עולים לכיוון גבעון. אנשי גבעון רואים שכל המלכים האלה מגיעים, וישלחו אנשי גבעון את יהושע, אל יהושע אל המחנה הגלגל הלמור. אל טרף ידיך מעבדיך. עלה אלינו מהרה והושיע לנו ועוזרנו, כי נקבסו אלינו כל מלכי האמורי יושבי הר. הם באים ליהושע אומרים, בבקשה תבוא לעזור לנו. למה? מגיעים חמישה מלכים להילחם איתנו, מבקשים הגנה, קראת איתנו ברית הגנה, בבקשה תבוא תגן עלינו. והיה על יהושע מן הגלגל, הוא וכל עם המלחמה עמו וכל גיבורי החיל. הוא לוקח את כל החיילים, יוצאים למלחמה.
ויאמר השם אל יהושע, אל תירא מהם, אל תפחד, כי יחן בידך נתתים, לא יעמוד איש מהם בפניך. אין לך מה לפחד, אתה, אף אחד לא יעמוד מולך, אתה מנצח אותם בקלי קלות, תהיה רגוע, הכל בסדר גמור. ויבוא אליהם יהושע פתאום, כל הלילה עלה מן הגלגל. אומר הספר ילקוט מעם לועז, הייתה לו קפיצת הדרך, מגלגל עד גבעון זה שלושה ימים, הוא עשה את זה בלילה אחד. אלה המלאכים שבאו להתקיף את גבעון, לא חשבו בכלל שהם יגיעו בתוך לילה אחד, הם לא התכוננו, הם באו בלילה, והמתקפה התחילה בלילה. זה המלחמה בלילה, לא הם מוכנים לזה, ויומם השם לפני ישראל, ויקם מכה גדולה בגבעון, וירדפם דרך מעלה בית חורון, ויקם עד עזקה ועד מקדה. רודפים אחריהם, ועם ישראל מנחים להם מפלה אחרי מפלה, יחד עם הגבעונים, נותנים מכות, ומכים להם ללא רחם. והיא בנוסם מפני ישראל, כשברחו אותם חמשת המלאכים וחייליהם מפני ישראל, הם במורד בית חורון, והשם השליך עליהם אבנים גדולות מן השמיים. מאיפה יש אבנים הגדולות מן השמיים? ממצרים, ממכת ברד שהייתה במצרים, נשארו בשמיים עוד ברד, ואיפה הברד הזה נמצא? המתין. הקדוש ברוך הוא הוריד חלק מהברד פה, ואיפה עוד? בעזרת השם? בקרוב ממש יבוא משיח צדקנו, יהיה והתגדלתי והתקדשתי ונודעתי לעיני העמים, לעיני הגויים, ואז מה יהיה? הקדוש ברוך הוא יזרוק עליהם אבני אל גביש מהשמיים. והגמרא אומרת שכל מי שרואה, אומרת הגמרא, את האבנים האלה שנזרקו בבית חורון, צריך לברך עליהם ברכה. כך אומרת הגמרא במסכת ברכות. לא, בסדר גמור. אז ירדו עליהם אבנים מן השמיים, וימותו רבים אשר מתו באבני הברד, מאשר הרגו בני ישראל בחרב. מה שהברד הזה הרג, יותר ממה שעם ישראל הרג בחרב. הרי אין לך משהו אחר להרוג, זה לא שאתה זורק איזה טיל ומתים 50. הכל זה חרבות וחיצים, זה מה שיש להרוג. נו, אתה יכול אחד, מה אתה יכול? נפל, אתה דוקר אותו בלי מלחמה. אבל לא משנה, ברחו ודרכו עליהם וסוסים, הכל בסדר גמור. מה אתה מדבר? יורד טומהוק מלמעלה, טק על 100 ביחד מכה אחת, או, מחסל, אין דבר כזה. יופי, ברוך השם. הקדוש ברוך אמר לי, יהושע, אין לך מה לדאוג. אל תירא מהם, כי בידך נתתים, לא יעמוד איש בפניך. הקדוש ברוך הוא בא לעזור לו, מביא אבנים מלמעלה, משמידים את כולם. נו, בסדר גמור. אז ידבר יהושע לשם, ביום תת השם את האמורי לפני בני ישראל. ויאמר לעיני ישראל, שמש בגבעון דום, וירח בעמק הילון. עוצר יהושע את השמש מללכת. שמש בגבעון דום וירח בעמק הילון. מה קרה? עוצרים את השמש, שמש תעצור. יופי, ברוך השם. שמש עצרה. אומר הנביא, וידום השמש וירח עמד עד יקום גוי אויביו, עד שהגויים לא נגמרו, הלוא היא כתובה על ספר הישר. ויעמוד השמש בחצי השמיים ולועץ לבוא כיום תמים. נשאר שם יום שלם, כמה שעות? מחלוקת בחזל, אם היה 24 שעות, 36 שעות או 48 שעות. השמש עמדה מלכת. ולא היה כיום ההוא לפניו ואחריו. לשמוע השם בכל איש, כי השם נלחם לישראל. רבותיי, דבר כזה לא היה בהיסטוריה, לא לפני ולא אחרי, אומר הנביא, פעם ראשונה בהיסטוריה שהיה דבר כזה. טוב רבותיי, יש ספר נפלא על נביא יהושע, זה ספר נפלא גם על התורה, קוראים לו באר משה. הספר באר משה הוא ספר שחיבר אותו האדמור מאוז'רוב. יש לו על הנביא, יש לו על ספר יהושע, וכאן הוא מביא רשימה של שאלות על כל הסיפור הזה. דבר ראשון, הוא אומר, אני לא מבין, מה הוא נכנס ללחץ? יהושע נכנס ללחץ, ממשיך לרדוף אחריהם, שמש בגבעון דום, הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו. מה אמר לו? אין לך מה לפחד, אף אחד לא יעמוד בפניך, מה אתה מפחד? שמש בגבעון דום, הוא רוצה להמשיך במלחמה, אז יהיה חושך, מה אתה פחד? יהיה חושך, והקדוש ברוך הוא ימשיך לזרוק עליהם ברד. ברד יכול ללכת גם בלילה, מה אתה מפחד? הקדוש ברוך הוא צריך אינפרה אדומה. הוא יכול לרדת עליהם גם בלילה, ולתת להם את העונשים, לזרוק עליהם את הטילים גם בלילה. מה צריך את זה? לא הבנתי. שמש בגבעון דום, הוא צריך ללחם באור. מה? הקדוש ברוך אומר, אין לך מה לדאוג, אני אלחם, מה אתה בלחץ? הכל בסדר גמור. טוב. בא באר משה מאוז'רוב, ואומר דבר נפלא. אתה יודע למה עצרו את השמש? אתה יודע למה? אומר הפרק רבי אלעזר בפרק נון ב', מיום שנברא שמיים וארץ, הירח והכוכבים ומזלות, לא היה דבר כזה. שעצרו את המהלך של השמש, עד שבא יהושע ועשה מלחמתן של ישראל. וזאת למה? מפני שערב שבת הייתה. הזמן הזה שנלחמו איתם היה בערב שבת, וראה יהושע בצרתם של ישראל, שלא יחללו שבת,
עוד שראה חרטומים כובשים במזלות, באים על ישראל, מה עשה יהושע? פשט ידו לאור השמש או לא ירח או לכוכבים, והזכיר עליהם את השם, ועמדו כל אחד ואחד 6:30 עד מוצאי שבת. נו, רבותיי, עד כאן. אתם יכולים להסביר לי למה צריך להעמיד את השמש? מה מונח כאן? אומר כאן הפרקי דר רבי אליעזר, אתה יודע למה? כדי שלא יהיה חילול שבת. כדי שלא יוכל שבת, עצר את השמש. נו, נפלא ביותר. מה קורה לבני אדם יהודים שיוצאים למלחמה? עוצרים את המלחמה בשבת? ודאי שלא. אומרת הגמרא מסכת שבת דף י"ט, אם התחלת את המלחמה לשלושה ימים לפני שבת, מותר לך להמשיך ולהילחם בשבת. נו, אז למה צריך לעצור את המלחמה? שמש בגבעון דום, שלא ייכנס שבת. שיכנס שבת, ממשיכים להילחם. טוב, אלה הדברים. רבותיי, יש לו שם עוד דרישה של שאלות. אני רוצה להציב עוד שאלה אחת. לפניו לא היה ואחריו לא יהיה? זה הפעם הראשונה שעצרו את השמש? הפעם הראשונה? חזקיה זה אחרי. ולפני זה יש לך יעקב, ולפני זה יש לך משה. כל התשובות שאתם אומרים תשובות נפלאות, אבל אף אחד לא דומה למה שקרה אצל יהושע. למה? כי אצל יהושע זה עמד 36 שעות. אף אחד לא היה דבר כזה 36 שעות. לא היה. אצל משה רבינו מהשמש לא עמדה 36 שעות. כתוב, והיו ידיו אמונה עד בוא השמש, עד שהשמש לקח זמן השישקע, אבל לא שעמד יום שלם לכאורה. אנחנו בעזרת השם נאמר בשבת קודש, יום ליום יביע עומר ולילה אל לילה יחווה דעת. אומר המדרש על זה, מה זה יום יביע עומר? אמר יומו של משה ליומו של יהושע. בשעה שעמדה השמש למשה רבינו, שנאמר והוא ידיו אמונה עד בו השמש, מי זה שנלחם כנגד העמלקים? יהושע. בינתיים השמש עמדה מלכת, עמדה השמש, אמרה השמש ליהושע, יום ליום יביע עומר, יומו של משה אמר ליומו של יהושע, אל תדאג, בעזרת השם גם בזמנך אני אעמוד, כמו שעמדתי למשה, אני גם אעמוד בשלך, שנאמר, יום ליום יביע עומר ולילה אלה חווה דעת. אומר היום הזה, אל תדאג, גם אתה יהושע תזכה שהשמש תעמוד לך. רבותיי, השמש עמדה למשה רבינו, ועמדה ליהושע בן נון, והרבינו בחיה מביא שחמש מקומות עמד למשה רבינו, גם ביום יציאת מצרים, כותב רבינו בחיה, גם ביום של קריאת ים סוף, גם ביום של מלחמת עמלק, גם ביום של מתן תורה, וגם ביום שהוא הרג את סיחון. רבינו בחיה מונה חמש מקומות שהשמש עמדה למשה רבינו. אני לא חושב שבאחד מהמקומות האלה השמש עמדה 36 שעות. אבל היה בן אדם אחד שהשמש עמדה לו 36 שעות עוד לפני משה רבינו. אדם הראשון. האדם הראשון נברא ביום שישי בשבוע בשעה השביעית נפח בו נשמה. לא כתוב ואי ערב ואי בוקר יום שבת. למה? כי השמש לא שקעה ביום שישי. השמש המשיכה לזרוח עד מוצאי שבת. כמה שעות ביחד? 36 שעות עמדה, השמש זרמה וזרחה כל הזמן. כותב הרוקח שלכן אנחנו מדליקים נרות בחנוכה. כמה נרות מדליקים? 36 נרות, בלי השמשים. עם השמשים זה 44, בלי השמשים 36 נרות. כותב הרוקח רבי אליעזר מגרמייזן בעלי התוספות, שלכן אנחנו מדליקים 36 נרות כנגד 36 שעות שזרחה השמש בשעת בריאת העולם. עוד מעט חנוכה, צריך לדעת, כבר מוכרים סופגניות, כדאי שתדעו את זה. בכל אופן, מלמדים אותנו שה36 שעות היה אצל אדם הראשון. נו, אז מה אומר הפסוק שלא היה דבר כזה? היה גם היה. שמה? יש בזמן שנקרא בין השמשות. מה אתה עושה בנורווגיה? גם יש בין השמשות. זה זמן שבין השמשה. השאלה הייתה בקשה. או, יפה מאוד. אז התשובה שכולם עונים, מה ההבדל בין זה לכל המקומות? אדם הראשון לא ביקש שלא תשקע השמש. משה רבינו לא ביקש שלא תשקע השמש. אף אחד לא ביקש, גם חזקיה לא ביקש. הוא ביקש עוד, הקדוש ברוך הוא החזיר את השמש אחורנית. לא הייתה בקשה להעמיד את השמש. כאן זאת הייתה בקשה להעמיד את השמש. הוא נותן הוראות, שמש בגבעון דום. זה דבר שלא היה ולא יהיה. זה דבר. אבל יש כאן עוד דבר. יש כאן דבר נוסף מה שלא היה ולא יהיה. אני רק רוצה להוסיף לכם עוד דבר שברשותכם התחדש לי בסייעתא דשמיא בזכות השיעור. למי שזוכר, בשבוע שעבר דיברנו שמשה רבינו כתב ביום האחרון לחייו, הוא כתב 13 ספרי תורה. אתם זוכרים? ושאלנו איך יכול להיות שהוא כתב 13 ספרי תורה. הבאנו את הגמרא שאומרת, אומר תוספות במסכת מנחות בדף למד, מה אומר תוספות? שמה? שמשה רבינו נפטר
בשבת, לכן אנחנו אומרים צדקתך בשבת. למה? כי זה זמן הפטירה של משה רבינו, מתי היה? בשבת, אחר הצהריים, בזמן מנחה. אז שאלנו, אז איך יכול להיות שהוא כתב 13 ספרי תורה בשבת? מה אומר המשמרות כהונה? השבעת קולמוס. כך הוא אומר, אותו דבר כותב השלה הקדוש, ראיתי גם את השלה, השבעת קולמוס. חתם סופר גם מביא אותו, כולם אומרים השבעת קולמוס. מצאתי דובור ניפלו, ניפלו ביויסר, בספר שנקרא שיג ושיח בנביאים. תשמעו דבר מציאה של מיליון דולר. אומר השיג ושיח בנביאים, כתוב במדרש בפרשס בילך, אומר המדרש. משה רבינו נפטר ביום, לא, זה לא המדרש, זה אומר דבר ראשון, הספר שיג ושיח. כתוב בסדר עולם, זין באדר היה ביום שישי בשבוע. בשונה ממה שכתוב, שמשה רבינו נפטר בשבת, הוא לא חולק על זה. הוא רק אומר דבר אחד, זין באדר היה ביום שישי. נו, אז מה קרה? שמעו מה קרה, פלא מופלא. משה רבינו בזין באדר התחיל לכתוב. כתב, כתב, ספר תורה אחד, שני, שלוש, ארבע, חמש. אוטוטו צריך להגיע שקיעה, והקדוש ברוך הוא אמר לו, היום מלאו ימיך, היום אתה גומר. בינתיים השעה שש, צריך לשקוע השמש, אבל משה רבינו עוד נמצא באמצע כתיבה, יום שישי. מה עשה הקדוש ברוך הוא? העמיד את השמש. מדרש, אומר המדרש, אני מקריא לכם, אמר משה, מתוך שאני עסוק בתורה, שכולה חיים, אני כותב את ספר התורה, היום שוקע והגזרה בטלה. השמש תשקע, אני הרי לא, הקדוש ברוך הוא לא ייתן לי לא לגמור את הספר תורה, אני חייב לגמור את הספרי תורה, עד שאני אגמור השמש תשקע, ואולי זה מה יקרה? הגזרה תתבטל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, היום אתה מת, אם לא גמרתי לכתוב, הקדוש ברוך הוא ייתן לי לכתוב, אז זה ידחה למחר, אז גמרנו, אם ידחה למחר, אז אני אוכל לחיות עוד. מה עשה הקדוש ברוך הוא? רמז לשמש והיה עומד, אמר לו, חכה רגע, חכה, אל תשקע, אל תשקע, נו ברוך השם, עד הגיע שבע, והגיע שמונה, והגיע תשע, והגיע עשר, השמש לא שקע, לא שקע, עדיין לא נכנס שבת. פירוש הדבר שהיום שישי הזה נכנס לתוך השבת. הוא אומר המדרש, והיה השמש מתקשה כנגדו. אמר אינני שוקע, ומשה קיים בעולם. אז אמר השמש אני לא אשקע, ומשה רבנו יהיה קיים לנצח. נו, ברוך השם, אריכות ימים, יוצא שגם ביום פטירתו של משה רבנו, אומר המדגש, גם שם השמש עמדה מלכת. הנה יש לך מקום נוסף שהשמש עמדה מלכת. בא בך בטור אור החיים, סימן רש צדיק ב', ודר נפטר משה רבנו בערב שבת, אומר הבך, ובו ביום מלאו ימיו ושנותיו, וכתב י' ג' ספרי תורה, אבל קבורתו בגיא, שקברו הקדוש ברוך הוא לא היה אלא בשבת במנחה. מתי הקדוש ברוך הוא קבר אותו? כתוב ויקבור אותו בגיא. מתי הוא קבר אותו? בשבת במנחה. ובין מיטה לקבורה היה מונח משה רבינו בכתפי השכינה. אומר לנו הבך, אין סתירה, משה רבינו כתב את ספר התורה ביום שישי, ויום הפטירה של משה רבינו נמשך, אומר המדרש, לתוך שבת קודש. למה זה נמשך לתוך שבת קודש? כי השמש לא שקע, ועד שמשה רבינו לא גמר את 13 ספרי תורה, השמש לא שקע, אז זה נכנס היום שישי לתוך שבת, אז הוא נפטר למעשה, זה היה עדיין יום של יום שישי, אבל אם אתה מסתכל מבחינת השעות, מה זה היה? שבת, וקברו אותו בשעת המנחה של שבת קודש, לכן אומרים צדקתך, כמו שאומר תוספות, דווקא בשבת במנחה. רעיון יפהפה של הבך והדברים מסתודרים היטב. רבותיי, כמו רבי, בדיוק כמו רבי, רק אתה רוצה להגיד שרבי הוא גם הנשמה של משה רבינו, אז זה בהחלט מסתדר היטב. טוב, עד כאן, לא רציתי להיכנס, אבל אם נכנסת בהחלט זה ככה. רבותיי, אנחנו רוצים ללכת לעוד נקודה אחת. יוצא, שמה זה היה? אומר לנו המדרש, עד מתי הייתה המלחמה הזאת? ביום שישי. ויהושע ראה שמה? שהשמש עומדת לשקוע, אז מה הוא עשה? עצר את השמש, למה אתה צריך לעשות את השמש? תמשיך להילחם. אומר הבר משה מאוז'רוב דבר נפלא ביותר, דה לך דובר נוירו. ליהושע הייתה שאלה, מה עושים כאן? מה השאלה, מה עושים כאן? אם זה מלחמה כנגד יהודים, שבאו להילחם כנגד היהודים, אתה ממשיך את המלחמה גם בשבת. אבל כאן הם לא באו להילחם כנגד היהודים. כנגד מי באו להילחם? כנגד הגבעונים. אז מה פתאום ישראל הסתרפה למלחמה הזאת? כיוון שנשבעו, נשיאה עדה, נשבעו למי? לגבעונים. למה? בוא תקרא פסוקים. אומר הנביא בפרק ת', מגיעים הגבעונים מרחק שלושה ימים מהגלגל, הם מגיעים עם בגדים מרופטים, עם נעליים קרועות, הם מגיעים עם לחם מאופש, עשו תחפושת, עשו הצגה, עם זקן כזה של זיפים, הם באו ליהושע בן נון, אומרים, אתה יודע מאיפה אנחנו באים עכשיו? מהונולולו,
שמעת פעם אונולולו? כביש 6 ימינה, שמה בסוף, שמה אנחנו באים, אונולולו. מה אתם רוצים? רוצים עכשיו לכרות ברית הגנה עם ישראל. נו, מי אמר לך? אולי הם שקרנים. חוקרים אותם, בודקים אותם, מצאו שהם בסדר גמור. ומה הם עשו? קרתו את הברית. אומר הנביא יהושע פרק ת' ויקחו האנשים מצידם. מה זה ויקחו אנשים מצידם? אומרים המפרשים, הם נפלו במלכודת ששמו להם הגבעונים, הם נפלו בתוך הציד, ואת פיה שהם לא שאלו, יש כאן אורים ותומים, למה לא שאלתם את האורים ותומים אם לקבל אותם או לא? מי אמר לך אולי הם חבורת שקרנים מתחפשים? תשאל את האורים ותומים, לא שאלו. ויעש להם יהושע שלום, ויכרות להם ברית לחיותם. יהושע קראת איתם ברית והחיה אותם. וישבעו להם נשיאי העדה. נשיאי העדה הלכו ונשבעו לגבעונים, שמה? אנחנו נספק לכם הגנה. רבותיי, יהושע עכשיו הולך, עומד בדילמה. מה הדילמה שיש לו? מצד אחד באים הגבעונים ובאים ליהושע, אומרים בוא תגן עלינו. למה תגן עלינו? קראתי את הברית, נשבעת לנו, בבקשה בוא תגן. יוצא יהושע למלחמה כדי להגן עליהם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעזור לך, אל תפחד. אני זורק מהשמיים את אבני הברד שנשאר לי מיציאת מצרים. אין לך מה לפחד. הוא הורג אותם על ימין ועל שמאל. פתאום הוא רואה, מגיע יום שישי, השקיעת החמה בשבע, השעה שש. מה עושים עכשיו? ממשיכים להילחם או לא? מה השאלה? אם זאת הייתה מלחמה כנגד היהודים, נלחמים גם בשבת. אבל זאת מלחמה לא שייכת ליהודים. על מה אנחנו נלחמים? על הגויים, על בשביל הגבעונים. אומר יהושע, אני בשביל הגבעונים מחלל שבת? מותר לחלל שבת? מה פתאום? אז מה עושים? הולך יהושע ואומר, שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון. למה? אסור שתשקע השמש. אם אני לא אצא למלחמה, מה יגידו הגבעונים? מה יגידו הגבעונים? נשבעו ושקרנים, הם עוזבים אותנו. מה תגיד להם, שבת? מה זה שבת? מלחמה, מה שבת עכשיו? לכן מה? יוצא יהושע למלחמה בשבת. אסור להילחם בשבת בשביל גויים, אז מה הוא עשה? עצר את השמש. רבותיי, אתם שומעים מה כתוב פה? לא היה דבר כזה. מה זה לא היה ולא יהיה? לא רק לא היה ולא יהיה שימידו את השמש על ידי יהושע. לא היה דבר כזה שהקדוש ברוך הוא ימיד שמש בשביל גויים. בשביל גויים להמיד שמש? על מה אתה מדבר? באים להילחם כנגד עמלק, באים להילחם כנגד ישראל, והוא ידע באמונה את בוא השמש. שם מובן, כאשר צריכים לנקדומון בן גוריון, צריכים מים, מובן. הלוויה של רבי, מובן. חזקיה המלך, מובן. אדם, מה קשור פה עכשיו? גבעונים? בשביל זה אתה עוצר את כל מהלכי השמיים? הקדוש ברוך הוא מוציא מהשמיים ברד? הקדוש ברוך הוא עושה שינויים בעולם? מה זה? על מה ולמה? בשביל מה? אתם יודעים מה התשובה? בגלל שנשבעו לגבעונים. רבותיי, נשבעו לגבעונים. הגבעונים האלה מה הם? שקרנים. שיקרו את עם ישראל ואמרו להם שהם באים מארץ רחוקה. מה התברר בסוף? שמרחק של שלושה ימים מכאן. הם באים שלושה ימים מרחק. אחרי שלושה ימים שהם הלכו, התברר שהם יושבים בגבעון. עשו הצגה. ואז מה אמרו? רצו כולם להרוג את הנשיאים. למה נשבעו להם? מה כתוב? באו אליהם ואמרו, מה עשיתם? ואילונו כל העדה על הנשיאים, למה נשבעתם להם? ויאמרו כל הנשיאים את כל העדה. רבותיי, היה טעות. לא שאלנו את פי השם, הכל נכון. אבל אנחנו נשבענו להם בהשם אלוקי ישראל. נשבענו בשקר, אבל נשברנו בהשם אלוקי ישראל. ואתה לא נוכל לנגוע בהם אחרי שהוצאנו שבועה, אפילו שזה היה בשקר. הוציאו מנו שבועה בשקר. אנחנו נשבענו, צריכים לעמוד בשבועה. זאת נעשה להם. ואחיה אותם, ולא יהיה לנו כסף על השבועה אשר נשבענו להם. ואמרו עליהם הנשיאים, יחיו, ויהיו חוטבי עצים ושואבי מים לכל העדה. הפכו אותם לחוטבי עצים ושואבי מים. עד כאן הפסוק. מה למדנו מכאן? למדנו מכאן שגם כשאדם נשבע להשם, כאשר שיקרו אותו, ושיקרו אותו, ועד מה התוצאה? הם ממשיכים לשמור על מה? להגן על הגבעונים, אפילו שכל זה היה בשקר, ממשיכים להגן על הגבעונים. אתם לומדים מכאן עד כמה חמורה השבועה. תראו מה מונח כאן. יהושע יוצא למלחמה, יוצא למלחמה להילחם, ויהושע נלחם בשבילהם, ומוציא את כל עם ישראל למלחמה, והקדוש ברוך הוא מוציא אבני אל גביש, וחוץ מזה נלחמים עוצרים שמש. בשביל מה? כי נשבעו לגבעונים על שקר שלהם. עד כדי כך נזהרו. אומרת התורה, אל תחלל את שמי לשקר, אל תוציא נשבעת שחד וחליה לא תפר את השבועה שנשבעת. אלה הדברים שכתוב כאן.
רבותיי, אלה הדברים בסייעתא דשמיא, אני רוצה להקריא בפניכם שו"ת תשובה מאהבה. בשו"ת תשובה מאהבה הוא נשאל שאלה. אני לא יודע להגיד לכם מי השואל, עושה לי הרושם שהשואל הוא לא בן ברית, ככה עושה לי הרושם, והוא שאל אותו שאלה. מה השאלה שהוא שואל אותו? האם מותר להפר, ליהודי מותר להפר שבועה שהוא נשבע לגוי? האם האיסור הזה שאומר את התורה לא יאכל דברו, מה שכתוב בתורה, לדבר אל ישראל, לשיאי ישראל, איש כי ידור נדר לשם או ישבע שבועה לא יאכל דברו, אם זה רק כאשר מדובר שבועה שיהודי נשבע ליהודי. אבל מה קורה אם יהודי נשבע לגוי, אם יכול להפר אותו או לא? אני לא מבין את השאלה, למה אתה לא מבין את השאלה? בגלל שהנה לך, כאן נשיאי ישראל נשבעים למי? לגויים. אתה רואה שהם לא נחמו. דרך אגב, אולי, אולי, אני אומר אולי, אולי, לא מצאתי איזה אף אחד אומר, לכן תקחו בערבון מוגבל. מה פתאום הקדוש ברוך הוא כאן אומר בפרשה, וידבר משה אל ראשי המטות, למה לראשי המטות? התשובה פשוטה מאוד. כי הפרשה הזאת נאמרה מתי, אומר המדרש, ערב הכניסה לארץ ישראל. ומשה רבינו ראה ברוח קודשו שהצדים נשיאי ישראל יישבע למי? לגבעונים. אז לכן ערב הכניסה, לכן כאן הוא מזהיר אותם. וידבר משה אל ראשי המטות, אומר, אוי ואבוי לכם אם אתם תפרו שבועה. למה? כי הוא כבר ראה, אוטוטוט הולכים להיכנס לארץ ישראל, ושם יישבעו לגבעונים שלא יפרו את השבועה. בא הספר שו"ת תשובה מאהבה, חלק א', סימן ט"ו, ושאל אותו אחד, האם מותר להפר שבועה? האם מה שכתוב זה רק נאמר שיהודי אסור להפר שבועה ליהודי, אבל לגוי, לגוי מותר. אז הוא עונה לו, ודאי שאסור, אין שום ספק. תשאל אותי, מה? תכף, הוא לא מדבר על זה, קודם כל בוא נראה. הוא אומר דבר ראשון, אין הבדל בתורה בין יהודי לגוי. אסור לגנוב מיהודי ואסור לגנוב מגוי. אסור לגזול מיהודי, אסור לגזול מגוי. ישנם, הוא אומר לו, דברים מסוימים שיש שוני. מה למשל יש שוני? אומר את התורה. ריבית, אומרת התורה, אסור לך לקחת מאח שלך. לגוי מותר לך לקחת, לנוכרי תשיך. אומרת התורה בהלכות אבדה, אומרת התורה, הלכות אבדה, גם כן אומרת התורה. תראה את האבדה של אחיך, צריך להחזיר אותו. אבל באופן עקרוני אין הבדל. אומר לו הספר תשובה מאהבה, אומר, אני לא מבין. אברהם אבינו נשבע, הוא שם שבע כבשות לבדנה. למי הוא נשבע? אבי מלך, למי הוא נשבע? הוא הפר את השבועה? נשבע לו, והשבועה עומדת. מה השאלה בכלל? יעקב אבינו נשבע בפחד אביו יצחק, למי הוא נשבע? ללבן, והוא עומד בשבועה שלו. אתה לא מבין, מה השאלה שאתה שואל אותי? חוץ מזה הוא אומר לו, כתוב בגמרא במסכת שבועות, אומרת הגמרא, באותו רגע שהקדוש ברוך הוא אמר, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, מה כתוב בגמרא? כתוב שכל העולם רעד, כך כתוב בגמרא. כל העולם רעד. הוא שואל, למה כל העולם רעד? למה הוא אומר? מה זה שונה ממה שכתוב לא תינא ולא תרצח? למה שם העולם דווקא לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא? כי לא ינקה השם את אשר ישע שמו לשווא. אומרים חז"ל, וכל העולם רעד. הוא שואל אותו, למה העולם רעד? אמר פשוט מאוד. כי בלי זה אין עולם. אם מילה שלך לא מילה ושבועה שלך לא שבועה ונדר שלך לא נדר, אין עולם. לכן כל העולם רעד. גם גוי אומר מבין שמילה צריכה להיות מילה. חתמת, תעמוד מאחורי זה. הבטחת, תעמוד מאחורי הבטחה שלך. אחרת אין עולם. אם אחד אומר לך אני אביא מחר והוא לא מביא, וזה אומר לך יהיה מחר ואני לא מביא, וככה העולם עובד, אין עולם בצורה הזאת. אומר הספר תשובה מאהבה, לכן אמר לו, באותו רגע שהקדוש ברוך הוא אמר, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, כל העולם כולו רעד. ואז הוא ממשיך לשני המקרים האלה שאמרנו. אומר לו הספר שו"ת תשובה מאהבה, וזה מה שכתוב כאן. אתה רואה מה? הביאו את כל משפחת רחב. כל משפחת רחב עם כל מה שהיו שם, למרות שכתוב בתורה, אומרת התורה, החרם תחרים אותם, לא תכרות להם ברית ולא תכנם. אומר הקדוש ברוך הוא, רק מערי העמים האלה אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה, לא תחיה כל נשמה, כי החרם תחרימם, החיתי, האמורי, הכנעני, הפריזי, החיבי והיבוסי, כאשר ציווך השם אלוקיך. ועם כל זה, היות ושתי המרגלים האלה, פנחס וכלב, נשבעו לרחב, הם חוזרים ליהושע, לא משנה כמה אנשים היו שם. אמרתם, נשבעתם, עומד יהושע, נשבעתם, חייבים לקיים את זה. כתוב, אחריהם תחרימיהם, הקדוש ברוך אומר, צריכים להשמיד אותם, אבל היות ונשבעו, אי אפשר להפר את השבועה, בלתי אפשרי. ומחיים את כל המשפחה, אומר המדרש, אפילו 200 איש היו שם, היו צריכים לעמוד בשבועה. נשבעו לה, לאבא שלה, לאחים שלה, הביאה 4 אוטובוסים של יונייטד טורס, כל המשפחה שלה בפנים. עמדו בשבועה, למה? נשבעו, צריכים לעמוד בשבועה.
רבותיי, אם אלה הדברים, ממשיך הספר תשובה מאהבה. בוא ותראה, ואם תאמר לי, אומר תשובה מאהבה, אם תאמר לי, מה אתה משווה? אצל רחב מגיע שיעמדו בשבוע, למה? כיוון שהיא הצילה את המרגלים וחייבים לה הכרת הטוב, אז לכן צריכים לעמוד בשבוע, למה? חייבים לה הכרת הטוב. אומר הספר תשובה ואהבה, ועכשיו תסביר לי בבקשה, למה הצילו את כל הגבעונים? למה השאירו את הגבעונים? חייבים להם משהו. חבורת שקרנים, צריכים להציל את הגבעונים, לצאת להם למלחמה? מה פתאום? על מה אתה מגן עליהם? אלא מה התשובה, למה אני מגן עליהם? בגלל שנשבעו להם נשיאי העדה. אם נשבעו נשיאי העדה, והשבועה הייתה לשקר, להם שיקרו אותם. אבל היות ונשבעו, חייבים לעמוד בשבועה, אין שום ברירה. ולכן עמדו בשבועה הזאת, ולכן הלכו להגן עליהם, ועצרו את השמש רק כדי להראות לך כמה אדם חייב להגן, כמה אדם חייב להיזהר בשבועה. עם אלה הדברים, ניכנס בעזרת השם אל הימים האלה, היום ראש חודש אב, וידוע שמי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. דיברנו על כך כמה וכמה פעמים, למה העניין הזה מתחיל החל מראש חודש אב. היום יום פטירת אהרון הכהן, ופטירת אהרון הכהן היה סימן לתחילת חורבן בית המקדש, כמו שמבאר הכלי הקו בהרחבה. אבל אני רוצה להראות מדרש, והמדרש הזה מביא לנו שכל העניין של חורבן הבית התחיל בגלל שבועת שווא. כל חורבן הבית הגיע בגלל שבועת שווא. כמובן שזה הגיע כי כבר קלה הזמן, ועברו 410 שנים ונגמר הזמן שבית המקדש הרצה לעבוד. הכל נכון. אבל עם כל זה, כשאתה רואה שהקדוש ברוך הוא מגלגל, כמו שנאמר, מגלגל זכאי על ידי זכאי, וזכות על ידי זכאי, וחובה על ידי חייו, שאתה רואה על מה נפל צדקיה המלך, אחרון הנביאים, אחרון המלכים הקשרים שהיה לעם ישראל, הוא האחרון שהיה במלוכה, תבין שעל זה הייתה התביעה. מה מסופר? כדי להבין צריכים לקרוא פסוקים בנביא ירמיהו בהרחבה גדולה. אין לנו את הזמן להקיף את כל הנושא הזה בהרחבה. ידוע לכולם שהמלך צדקיהו היה מלך צדיק גדול. היה צדיק גדול, יש על זה גמרא בסנהדרין, בהרחבה גדולה, יש על זה גמרא בעוד כמה מקומות, בהויריאס, עוד כמה מקומות שמדברים על הצדקות של צדקיהו. צדקיה הזה עלה למלוך, נבוכדנצר מינה אותו מלך, והוא היה המלך האחרון שמלך לירושלים לפני החורבן. ואחרי שהוא המליך אותו למלך, הוא שם תחתיו חמישה מלכים מהסביבה. דהיינו צדקיה מלך בארץ ישראל, וחוץ מזה הוא מלך על חמישה מלכים נוספים. מי היו? מלך אדום, מלך מואב, מלך בני עמון, מלך צור ומלך צידון. אלה חמישה מלכים שהיו תחת צדקיה. נו, צדקיה, מה שנקרא, שלט בכיפה. אלה המלכים האלה, הגויים, זה לא כל כך מצחם ביניהם, שהם צריכים להיות כפופים לצדקיה המלך. זה לא מצחם ביניהם כל העניין הזה. נו, אבל מה יכולים לעשות? גמרנו, בלו את הגלולה, וזהו, היו תחתיו. היה מזמן אותם לישיבות, כולם היו עולים לירושלים, באים ויושבים אצלו, והוא היה מכתיב להם הוראות. בשנה הרביעית למלכותו של צדקיה, צדקיה מלך, הוא היה בן 21, ומלך 11 שנה, בשנה הרביעית שלו, הוא ירד עם המלך, של, עם שר שלו, לבבל, להגביל את פניו של נבוכדנצר, ולהביא לו דורון ומנחה. קיצור, אחרי שהוא מינה אותו, כתוב בנביא, שנבוכדנצר השביע את צדקיה, שהיא שווה לו, שלא ימרוד בו. כך כתוב בפסיקתא בפרק כ"ז. אמר לו צדקיה, אני נשבע בנשמה שלי. כך אמר לו. אמר לו נבוכדנצר, עזוב אותך מהנשמה שלך, בוא, אני משביע במשהו אחר לגמרי. אומר המדרש, אינני משביעך, אלא בתורה שניתנה בהר סיני. מה עשה נבוכדנצר? הביא ספר תורה, היא ניחה אצל ברכיו של צדקיהו והשביעו שאינו מורד עליו. בבקשה, הנה ספר תורה, שים את היד ותשבע לי בשם שאתה לא מורד בי. כך אמר לו נבוכדנצר. טוב, וככה כתוב, הוא נשבע לו, ממשיך המדרש. מיד על המקום, אחרי שהוא נשבע לו, שינה לו נבוכדנצר את השם. לפני זה איך קראו לו? איך קראו לו לפני זה? נתניהו? איך קראו לו קודם? מתניה קראו לו. קראו לו מתניה, זה היה השם שלו. אמר לו נבוכדנצר, מעכשיו השם שלך לא מתניה. מה השם שלך? צדקיהו. מה הוא רצה לומר? אומרת הגמרא באוריות דף י"א עמוד ב', אמר לו, יצדיק עליך את הדין אם תמרוד בי.
תזכור את השם שלך צדקיה, האלוקים יבוא איתך חשבון אם אתה תמרוד בי. ככה הוא בא אליו. נו, מספר את הגמרא במסכת נדרים דף סמכי, מופיע במדרש רבה באיכה פרק ב' פסוק י' ד'. היות והיה צדקיה היה מאוד קרוב עם נבוכדנצר, והיה נכנס ויוצא אצלו תדיר, בלי הזמנות מוקדמות, היה מגיע אליו בכל פעם. יום אחד הוא נכנס אצל נבוכדנצר, ומה הוא רואה אותו? על השולחן יש ארנבת. ארנבת, תפס את הארנבת, הכניס לביס כמו שהיא. לא מתה, לא מבושל, שום דבר. ננה. לקח אותה, הכניס ביס בתוך הארנבת. אתה רק חושב על זה. ביס כזה. יש כאלה שאומרים לא. יש כאלה שאומרים שהארנבת כבר הייתה מתה. מתה אבל לא מבושלת. הוא אכל אותה מה שנקרא חיה. נו, נתן ביס, אכל אותה. הכניס ביס. איזה גועל נפש. למה הוא עשה איזה? כתוב במפרשים, הוא רצה להתאמן באכזריות. אדם רוצה לראות כמה הוא אכזרי. יש אחד בשבילו להרוג זבוב, הוא נלחם, הוא אומר, זבוב. יש כאלה שלא מספיק להם, גם רוצים להם את הכנפיים. רוצים לראות כמה הם אכזרים. כל אחד יש לו את האימון שלו. הוא רצה לבדוק כמה הוא אכזרי, תפס ארנבת חיה, החזיק אותה לשולחן, היא קפצה ככה, הכניס לביס בתוך. במפורט יוסף. הוכתר באליפות ומספר אחד באכזריות. תפס אותו על חם, הרים אותו מה שנקרא צדקיה המלך. איזשהו ראה שהוא תפס אותו, אמר איזה ביזיונות. עכשיו הוא הולך החוצה ואומר, אתם יודעים מה הוא עושה בחדרי חדרים? אוכל ארנבות. חיות. מיד יבוא העמותה של תנו לחיות לחיות, ויעשו לו הפגנות מתחת לבית, חסר לו רק פרסומת שהוא אוכל ארנבות חיות. נו, השם ירחם. מה הוא עשה לו? השביע אותו. שמה? שלא יגלה את זה לאף אחד. בסדר, נשבע לו. במה הוא נשבע לו? הוא אומר המדרש, נשבע לו במזבח הפנימי. ככה נשבע לו. נשבע לך במזבח הפנימי בית המקדש, כמו ששם אסור לאף אחד להיכנס, אותו דבר גם אני לא אתן לאף אחד את המידע הזה. נו, ברוך השם, נשבע לו. קיצר, מה רצה נבוכדנצר? זה, מה רצה חזקיה? חזקיה מאוד בער בו לפרסם את הפרסום, את הדבר הזה. למה? הוא אמר, צדקיהו רצה לפרסם את הסיפור, כדי להחליש את המעמד של נבוכדנצר. נבוכדנצר שלט בכיפה, אם אתה מוצא כזה סיפור החוץ, תגידו, כזה אכזרי, בוא נצא לו מה, נפרוש מברית נאטו, נעזוב אותו, שום דבר, בוא נברח ממנו. כך זה מה שהוא חשב. טוב, מה הוא עשה? הלך לסנדרין, וביקש מהסנדרין שיתירו לו את השבועה שהוא נשבע. על פי דין אסור לעשות את זה. למה אסור לעשות את זה? כאשר אתה נשבע למישהו, אתה צריך להתיר את השבועה רק אם הוא נמצא לפניך. אם הוא לא לפניך, אתה לא יכול להתיר את השבועה. מה, אתה נשבע למישהו והוא לא נמצא פה? אם אתה נשבע שאני לא שותה יותר ויסקי, אז זה בסדר גמור. נשבעת שאתה לא תאכל ויסקי, בסדר גמור. עכשיו מה הבעיה? כואב לך השן, אמר לך רופא, צריך לשים ויסקי בצד הזה שירדם לך. אז אתה הולך לרב, שיתיר לך. אתה לא צריך את השני. אתה לא צריך את היצרן של הויסקי פה. אבל אם נשבעת לשני, נשבעת לשני שלא תגלה את הסוד, אז אתה צריך שהוא יהיה כאן. הלך לסנדרין והתירו לו את השבועה גם בלי שהיה כאן נבוכדנצר. התירו לו את השבועה. מספר את הפסיקתא. יום אחד הייתה ישיבה, האמת היא זה גם הופיע במדרש. יום אחד הייתה ישיבה. הייתה ישיבה של מי? חמישה מלכים. חמשת המלכים שהיו תחתיו הגיעו לישיבה. ומפרתי לי בנבוכדנצר, אומר המדרש. בקיצור, התחילו לדבר רעות על נבוכדנצר. מה, כל אחד אמר, נבוכדנצר, נבוכדנצר, כל אחד נתן איזה שריטה יש לנבוכדנצר. מה הייתה המטרה? המטרה שלהם הייתה להוציא ממנו מידע מה הוא אומר על נבוכדנצר. הם ידעו מה, צדקיה, אלך תספר לנבוכדנצר? לא, אלא מה? הם רצו שהוא ידבר, ואם הוא ידבר מה תהיה התוצאה? הם יוציאו את זה החוצה, ואז מה? אז נבוכדנצר יזרוק. צדקיה, ואז הוא לא ימלוך עליהם חמשת המלכים. דיברו, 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 וזה מה שהוא אמר. קיצר, מה אמרו לו כל הזמן? מה אתה מדבר? נבוכדנצר זה מלך. וכי יאה למלכת לנבוכדנצר, מתאים הרי זה לנבוכדנצר. לך יאה, אתה צדקיה המלך, צדקיה המלך, לך נאה. למה? דעת מזרו של דוד. אתה צאצא של דוד המלך, לך מתאים להיות מלך. קיצר, הוא ראה שככה, מדברים בו, וככה מדברים עליו על נבוכדנצר, אומר, מה אתם מדברים? אתם רוצים לדעת מה זה נבוכדנצר? אני אספר לכם מה זה נבוכדנצר. אף הוא מפרט לנבוכדנצר, התחיל לפרט עליו. אמר, ענה חמיתי, אני ראיתי אותו, דויטליש בשר ארנבה, אחר בשר של ארנבת, תלש את הבשר של ארנבת עוד בחיים,
ואכיל, אכל את הארנבת, תפס אותה, היא עוד זזה, הכניס את הביס בתוכו ואכל, הייתם מאמינים? הוריד לה אוזן אחת, זנב וגם חלק מהבטן. אכלתם, מה? אתה מדבר ברצינות? בעיניים שלי, אומר, לא כלי שלישי. אני בעיניים שלי ראיתי. ככה? מיד הוציא הודעה, צדקיה בישיבת קבינט שהתקיימה היום בירושלים. הודיע צדקיה כי הוא תפס את נבוכדנצר, אוכל ארנבת חי בלייב, שידור חי. אין לכם מושג כמה אכזרי הדבר הזה, לא יקום ולא יהיה. מי הוציא את זה? המלאכים האלה, חמישה המלאכים שכל הזמן חיממו אותו נגד נבוכדנצר, הם עכשיו חיממו את נבוכדנצר כדי שמה? כדי שידיחו את צדקיה. ככה היה. המידע הזה מגיע לנבוכדנצר לבבל, הוא אומר, מה? הוא נשבע לי, הוא נשבע לי שהוא לא מגלה, הוא נשבע לי בספר תורה על הברכיים שלו שהוא לא מורד בי, הוא הולך ומספר את הסיפור הזה, איך יכול להיות דבר כזה? הוא נשבע, אומרת התורה, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, כי לא ינקה את אשר יישא שמו לשווא. איך הוא נשבע דבר כזה? מיד הוא קרא לסנהדרין. קרא לסנהדרין שיבואו אליו לבבל, הוא נפגש איתם על הדרך. בא וישב בדופני של אנטוכיה, ויצאו סנהדרין גדולה לקראתו. הגיעו סנהדרין גדולה לקראתו, כיוון שראה אותם, כולם בני אדם של צורה, אנשים עם זקנים גדולים, כובעים, נראו אנשים, נראו מלאכי השרת. גזר והוציאו להם קתדראות, הוציאו החוצה קתדראות, כיסאות גדולות, הושיב את אנשי הסנהדרין שמה. אמר להם, בבקשה, תרגמו לי את התורה, אני רוצה בבקשה שתרגמו את התורה, אני רוצה לדעת מה כתוב שם. מיד הרואים, קוראים לו פרשה פרשה, קוראים לו כל פרשה ומסבירים לו. ומתרגמים אותה לפניו. כיוון שהגיעו לפוסוק בפרשת נדורים, פרשת מטויס, אומרת התורה, איש כי ידור נדר להשם, או ישבע שבועה לאסור איסר על נפשו, לא יאכל דברו. אומרת התורה, אסור לך לאכל את הדיבור שלך. שומע מזה נבוכדנצר ושואל אותם, אמר להון, איבאי למהדר ביחיל או לאו? אם הוא רוצה לחזור בו, הוא יכול או לא? כך שואל נבוכדנצר. אמרו לו, ילך אצל חכם ומתיר לו את נדרו. אמר להם, דומה אני שאתם התרתם לו את צדקיה את השבועה. שנשבע לי, שמה? שלא ימרוד בי ושלא יגלה את הסוד עם הארנבת. מיד גזר, הוריד אותם הכדראות לרצפה. הדאו דכתיב, ישבו לארץ, ידמו זקני בת ציון. מה זה ידמו? מלשון דוממים. לא היה להם מה לענות לו. אמר להם, מותר לעשות את זה? אם הוא נשבע לי, איך אתם מתירים לו את השבועה כשאני לא נמצא שמה? לא הייתה להם תשובה. הושיב אותם על הרצפה. התחילו מזכירים סחוסוי של אברום אבינו. אומרים ריבונו שם, תזכור אברום אבינו שלאמר ואנוכי אפר ואפר. חגרו שקים והתחילו להכיר סחוסוי של ינקב אבינו, שנאמר וישם שק במותניו. מה עשה נבוכדנצר? ציווה לקחת אותם, קשרו את הזקן שלהם לתוך הזנבות של הסוסים והיו מריצים אותם. סוסים דוהרים ומריצים את אנשי הסנהדרין מירושלים ועד לוד. עדה עוד הכתיב, הודידו לארץ ראשם בתולת ירושלים. עד כאן הפסוק. רבותיי, יוצא שהסנהדרין התירו את הנדר של צדקיהו, ומה שילמו על זה מחיר? הוא הרג את כל הסנהדרין. אבל נשאר אחד. מי נשאר? צדקיה עצמו. צדקיה עצמו הוא זה שהתיר את השבועה, הוא זה שסיפר את הסיפור. מה איתו? עכשיו יוצאים למה? עכשיו יוצאים לחפש אותו. יוצאים לחפש אותו, שלחו חיילים לירושלים לחפש אותו. מה הוא עשה? הייתה לו מנהרה, הייתה לו מערה, מה שנקרא מערת צדקיהו, המוכרת כל כך. הייתה לו מערת צדקיהו שיצא מירושלים עד יריחו. יצא יריחו, תפס את עצמו ומתסר את הילדים שלו, ונכנס לתוך המערה לכיוון יריחו כדי לברוח ולהימלט. הקדוש ברוך הוא אבל רצה שצדקיה יסיים את החיים שלו. הגיע הזמן של חורבן הבית וצדקיה הפר שבועה, היה אסור לו להפר את השבועה. הוא גם לא שמע לדברי הנביא ירמיהו, שהנביא ירמיהו אמר לו לעשות שלום עם אחד המלאכים, והוא לא רצה לשמוע לו. ולכן מה? זימן הקדוש ברוך הוא צבי, והצבי הזה רץ רץ רץ, והחיילים האלה ראו את הצבי, רצו לאכול צבי. אז מה הם עשו? רצו אחריו עד יריחו. איך שמגיעים למקום ששם נמצא הצבי, פתאום יוצא מהמערה חזקיהו ועשרת הילדים. צדקיהו יוצא החוצה ביחד עם עשרת הילדים. מיד תפסו אותו ואת עשרת הילדים, ואיפה לקחו אותו עכשיו? לוקחים אותו לבבל. מגיעים לבבל, אומרים לו, הנה צדקיה. הגיע צדקיה, שואל אותו נבוכדנצר,
תגיד, על מה להניש אותך? עברת על מה שהקדוש ברוך הוא ציווה. מה הוא ציווה? נשבעת בשמו לשקר, ואומרת התורה בעשרת הדיברות, לא תשבו בשמי לשקר. מה ראית למרוד בי? הרי נשבעת על ספר תורה על הרגליים שלך. שיניתי איתך את השם שלך, ממתניה לצדקיה. באיזה דין אני אדנוד אותך? בדיני שומעים או בדיני בדין? מה אני ארוג אותך בדיני מלכוס? אתה חייב מהריגה, למה? כי כל מי שעובר על שבועתו של מלך חייב מיתה. ואתה גם מוירה במלכוס. הבין צדקיה שהולך להרוג אותו, מה הוא אמר לו? בבקשה ממך, תהרוג אותי קודם, אני לא רוצה לראות שאתה הורג את הילדים. אני לא יעמוד בזה. אם תהרוג את הילדים בפניי, אני לא יעמוד בזה. באו ילדים, אמרו לו, תהרוג אותנו, שלא נראה שהורגים את אבא. מה עשה? מה עשה? הלך והרג את כל הילדים שלו מול העיניים שלו. ואחרי ששחט את כל עשרת הילדים, ניגש אליו, עקר לו את העיניים מהמקום. זרק אותם בתוך האש, אומרים חז"ל. ומה עשה? נתנם בתנור והוליכו לבבל. והיה צדקיהו צווח ואומר, בואו ראו כל בני האדם איך שנתקיימו כל דברי הנביא ירמיהו, שהיה ירמיהו הנביא מתנבא עליי ואומר, הנה אבי אמר לי, לבבל אתה הולך ולבבל אתה תמות ובבבל עיניך לא יראו. ולא הייתי שומע לדבריו, הריני בבבל ועיניי לא רואות אותה. מיד אחרי זה מה אומר הנביא? בחודש החמישי, בשבעה לחודש בשעה 19 למלך נבוכדנצר. מה זה החודש החמישי? חודש אב. מה קרה? בשנת 19 למלך נבוכדנצר, מלך מלך בבל, בא נבוזרדן, רב הטבחים, עבד מלך בבל ירושלים, וישרוף את בית השם, ואת בית המלך ואת כל בתי ירושלים, ואת כל בית גדול שרף באש. את הכל הוא שרף, מתי? אחרי שהוציאו את צדקיהו ותפסו אותו על שקר, הודח צדקיהו, נהרג. אומרים חז"ל, בואו ראה, אל תהי פרשת נדרים קלה בעיניך. הקדוש ברוך הוא שינה סדרי בראשית, הוריד מלמעלה ברד, רק כדי שלא ישנו את השבועה. יהושע עוצר שמש, רק כדי שחד וחליל לא להפר שבועה. עד כמה אנחנו צריכים להיזהר, ראש חודש אב, כבר מתכוננים לחודש אלול, כידוע לכולם. חודש אלול עושים כולם התרת נדרים, כולם עושים התרת שבועות וחרמים. הכל מה שאומרים פתיחה לראש השנה, על מה אנחנו עושים התרת נדרים. שעת יום הכיפורים מתחילה במה? בכל נדרי, הכל קשור לנדרים. אבל אנחנו סמוכים ובטוחים שהקדוש ברוך הוא יתברך שמו הבטיח לנו ונשבע לדוד המלך, וכך אנחנו אומרים בברכות ההפטרה בכל שבת בשבת. מה אנחנו אומרים? כי בשם קודשך נשבעת לו שלא ירבה נערו לעולם ועד. השבועה הזאת של הקדוש ברוך הוא חיה, בריאה וקיימת, ורצון שנזכה לזה עוד השנה במהרה בימינו, אמן ואמן. שיהיה לכולם חודש טוב ומבורך.